היי אנשים, מה קורה? זה שוב פעם אני דוד. בואו תראו איזה עוגות הכנתי לחיילים ולחיילות החמודים ולחמודות וינאים וינאיות וארניים וארניות. יאללה חבר'ה, בואו תראו. דבר ראשון, אני מורח קרם קצפת שהרבבתי עם הטרפה, לא, זה פשוט לוקח יותר זמן מאשר במקצר, אבל זה עדיין יותר טעים. ואני לא אוהב חמת בודים, אבל נוגה ביקש. גולקוטר ביקש. דוד, אני אפריע לך לשנייה, כי אני לוקח לי קפה. מה, אתה מצלם? כן. שלום. הצטרפתי. איך קוראים לי? מסכים להתפרסם? כן, איך קוראים לי? אור. מה? עומר. נכון? וואלה, אני רואה את דוד מכין פה עוגות לראות מה זה. אני שם חמת בוטנים על העוגה המושית שלי, וזה הולך להיות לייב, אז אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את כפתור הפעמון ולרשום בתגובות פסטה רוזה. סתם, נראה לכם, אני ארוץ את זה לייב. אבל זה העוגת חמת בוטנים וזה עוגת שוקולד. דוד, אתה יכול להוציא לי כוס? חני. סליחה שהפרעתי, תחתוך את זה בעריכה. אני לא יודע להפתוך את זה. לא, כוס חמה. תביא לי את הכל, אני אצא. היי. בסדר, שטויות, מה? היי שימבנים, היום אני שם את אתם יכולים לעשות איזה טעמים שאתם רוצים מעוגת קרמבו. אני בחרתי שוקולד וחמת בוטנים, כי החיילים זה הדבר הכי אהוב על כולם. כל אחד ישים מה שהוא אוהב. מה, בגלל שהוא אוכל את זה? לא, הוא לא אוכל פשוט מסמי, לא יודע. הוא לא אוכל בשר, הוא משהו לב. אני גם קיבלתי. לא, אבל הוא לא תיאודי. זה לא שאני יודעת מה ההבדל. ביצים חלב. וואלה? למה? זה כאילו, זה לא סתם. לא. גם? לא. אז מה אתה אוכל? אתם יכולים לעשות לי שמות טיפה. אני לא יודעת. ההבדל זה שטבעוני לא אוכל שום דבר שזה מהפה. שזה מהחיים. גם דבש הוא לא אוכלים. אני גם לא אוכל דבש. ובנים, זה שמתי עליכם על בוטנים. על העוגת שוקולד אנחנו נשים, על העוגת שוקולד אנחנו נשים דווקא, ממש שוקולד. אז תקשיב, זה כאילו ללילה וזה לצהריים, נכון? למה הוא לצהריים? לצהריים? אז למה רשום פה צהריים? כאילו רשום פה... חבר'ה, כמה אוכל יש? אנחנו יכולים להתחלק את זה שבא... זה שישי צהריים, שבת צהריים יש? אין שבת צהריים. שני שיצויים זה שישי... לא, זה שישי ערב. זה שישי ערב. יש שישי ערב בכלל. אולי שישי ערב, מה עם שבת? אולי, זה שבת זה צהריים. שבת אז צהריים. התבלבל. טוב, נצטרך, זה שישי ערב, כן. בואו נראה לכם. זה שישי צהריים. זה העוגת קרמבו, וזה העוגת קרמבו שוקולד. כמובן אתם יכולים לשחק עם הטעמים, כל טעם אתם יכולים לשים מאצ'ה, אתם יכולים לשים תה, דבש, כל דבר, כל טעם שקופץ לכם בראש אתם יכולים להוסיף, אפילו אגוזים, כל אחד ישים מה שהוא אוהב, אתם גם יכולים, אם אתם רוצים את העוגה הזאת עם גלוטן, ואם אתם רוצים את זה לא גלוטן, שליש קמח שקדים, רבע קורנפלור ורבע קמח תפוחי אדמה. טוב, ביי חברים, אם יראתם עד לכאן תגיבו, פסטה רוזה, ושיהיה לכם נפלא, יאללה ביי.